ויהי דבר אדוני אל יונה בן אמיתי לאמור, קום לך אל נינווה העיר הגדולה, וקרא עליה, כי עלתה רעתם לפני. ויקום יונה לברוח תרשישה מלפני אדוני, וירד יפו, וימצא אונייה באה תרשיש, ויתן סכרה, וירד ולבוא עמהם תרשישה מלפני אדוני. ואדוני הטיל רק גדולה אל הים, ויהי סער גדול בים, והאונייה חשבה להישבר. ויראו המלאכים, ויזעקו איש אל אלוהיו, ויטילו את הכלים אשר באונייה אל הים, להקל מעליהם. ויונה ירד אל ירכתי הספינה, וישכב וירדם. ויקרב אליו רב החובל, ויאמר לו, מה לך נרדם? קום קרא אל אלוהיך, אולי יתעשת האלוהים לנה ולא נאבד. ויאמרו איש אל רעהו, לקחו ונפילה גורלות, ונדעה ושלמי הערה הזאת לנו. ויפילו גורלות, ויפול הגורל על יונה. ויאמרו אליו, הגידה נא לנו, ואשר למי הרע הזאת לנו, מה מלאכתך, ומאין תבוא מה ארצך, ויה מזבח עם אתה. ויאמר אליהם, עברי אנוכי, ואת אדוני אלוהי השמיים אני, ירא אשר עשה את הים ואת היבשה. ויראו האנשים יראה גדולה, ויאמרו אליו, מה זאת עשית? כי ידעו האנשים כי מלפני אדוני הוא בורח, כי הגיד לכם. ויאמרו אליו, מה נעשה לך וישתוק הים מעלינו, כי הים הולך וסוער. ויאמר עליהם, שבוני והטילוני אל הים, וישתוק הים מעליכם, כי יודע אני כי בשלי הסער הגדול הזה עליכם. ויקצרו האנשים להשיב על היבשה, ולא יכלו, כי הים הולך וסוער עליהם. ויקראו אל אדוני, ויאמרו, אנא אדוני, אל נא נו ורע בנפש האיש הזה, ואל תיתן עלינו דם נקי, כי אתה אדוני כאשר חפצת עשית. ויישאו את יונה, ויטלוהו אל הים, ויעמוד הים מזעפו. ויראו האנשים
יראה גדולה את אדוני, ויצווחו זבח לאדוני, וידרו נדרים. וימן אדוני דג גדול לבלוע את יונה, ויהי יונה במאה הדג 3 ימים ו3 לילות. ויתפלל יונה אל אדוני אלוהי ממאי הדגה, ויאמר קראתי מצרה לי אל אדוני, ויענני מבטן שאול שיבתי, שמעת קולי, ותשליכני מצולה בלבב ימים, ונהר יסובבני כל משבריך, וגליך עלי עברו. ואני אמרתי, נגרשתי מנגד, עיניך אך אוסיף לחבט אל ההיכל קדשך. עפפוני מים עד נפש, תהום יסובבני סוף. כבוש לראשי, לקצבי, הרים ירדתי הארץ וערכיה ועדי לעולם, ותעל משחת חיי אדוני אלוהי. ויתעטף עלי נפשי, את אדוני זכרתי, ותבוא אליך תפילתי אל היכל קודשך. משמרים הבלי שווא, חסדם עזובו, ואני וכל תודה אזבח לך אשר נדרתי אשלמה, ישועתה לאדוני. ואומר אדוני לדג, ויכה את יונה אל היבשה. ויהי דבר אדוני אל יונה שנית לאמור, קום לך אל נינווה העיר הגדולה, וקרא אליה את הקריה אשר אנוכי דובר אליך. ויקום יונה, וילך אל נינווה כדבר אדוני. ונינווה הייתה עיר גדולה לאלוהים מהלך 3 ימים. והחל יונה לבוא בעיר מהלך יום אחד, ויקרא ויאמר, עוד 40 יום ונינווה והפכת. ויאמינו אנשי נינווה ואלוהים, ויקראו צום, וילבשו שקים מגדלם ועד קטנם. ויגע הדבר אל מלך נינווה, ויקום מכסאו, ויעבר אדרתו מעליו, ויכס שק וישב על האפר. ויזעק ויאמר בנינווה מטעם המלך וגדוליו לאמור, האדם והבהמה, הבקר והצאן, אל יטמאו מאומה, אל יראו, ומים אל ישתו, ואי תתכסו שקים. האדם והבהמה, ויקראו אל אלוהים וכוסך, וישובו איש מדרכו הרעה ומן החמאס
אשר בכפיהם. מי יודע ישוב וניחם האלוהים, ושב מחרון אפו ולא נאבד. וירא האלוהים את מעשיהם, כי שבו מדרכם הרעה, וינחם האלוהים על הרעה אשר דיבר לעשות להם ולא עשה. וירא אל יונה רעה גדולה, ויקרא לו, ויתפלל אל אדוני, ויאמר אנא אדוני, הלא זה דברי את היותי על אדמתי, על כן קדמתי לברוח תרשישה, כי ידעתי כי אתה אל חנון ורחום, ארוך אפיים ורב חסד, וניחם על הרע. ואתה אדוני, קח נא את נפשי ממני, כי טוב מותי מחיי. ויאמר אדוני, ההיטב הרע לך. ויצא יונה מן העיר, וישב מקדם לעיר, ויעש לו שם סוכה, וישב תחתיה בצל, עד אשר יראה מה יהיה בעיר. ויאמן אדוני אלוהים כי כיון, ויעל מעל ליונה להיות צל על ראשו, להציל לו מרעתו. וישמע יונה על הקיקיון שמחה גדולה, ויאמן האלוהים תולעת בלילות השחר למחרת, ותק את הקיקיון ויבש. ויהי כזרוח השמש, ויאמן אלוהים רוח קדים כראשית, ותק השמש על ראש יונה, וידלף, וישאל את נפשו למות, ויאמר טוב מותי מחיי. ויאמר אלוהים אל יונה, ההיטב הרע לך על הקיקיון. ויאמר היטב הרע לי עד מוות. ויאמר אדוני, אתה כסית על הקיקיון, אשר לא עמלת בו ולא גידלתו, שבין לילה היה ובין לילה אבוד. ואני לא אחוס על נינווה, העיר הגדולה אשר ישבה הרבה משתים, אשרה רבו אדם אשר לא ידע בהן ימינו לשמוע לו, ובא רבה.